כתוב פרשה, פרשת תרומה, כתוב, ועשית את הקרשים למשכן. אומר רש"י עליו השלום, ועשית את הקרשים למשכן, מאיפה היו הקרשים הללו? אומר רש"י, יעקב אבינו נטע אותם במצרים, הביא אותם מארץ ישראל. מאיפה לומדים? כתוב, ועשית את הקרשים, הקרשים בה"א הידיעה, אלו קרשים מיוחדים. מאיפה הוא הביא את זה? מאיפה הוא הביא את זה? אומר רש"י, כתוב, עצי שיטים, אומר רש"י, יעקב הביא את זה מארץ ישראל. מאיפה הוא הביא את זה מארץ ישראל? כתוב שבשעה שיעקב אבינו יורד למצרים להיפגש עם יוסף, כתוב, וישא יעקב באר שבע. לפני שהוא יורד למצרים, דבר ראשון הולך לבאר שבע. מה יש בבאר שבע? הוא לקח את העץ של אברהם אבינו. מה זה העץ של אברהם אבינו? אברהם אבינו נאמר אצלו, ויתה אשל. מה זה ויתה אשל? אברהם אבינו נטע עץ, ארז, ומתחתיו הוא היה מכניס את האנשים, מכניס את האורחים. אכילה שתייה ולוויה. לוויה או לינה. היה מכניס אותם. תחת העץ הזה היה את כל ההכנסת האורחים של אברהם אבינו. משם יעקב אבינו הולך ומביא את העצים, שותל אותם במצרים, אומר לעם ישראל, כשאתם יוצאים ממצרים, תיקחו את זה איתכם למדבר. למה? כי הקדוש ברוך הוא עתיד לצוות אתכם במדבר לבנות משכן. השאלה היא, למה הקדוש ברוך הוא צריך לגלגל את כל העניין הזה שאברהם אבינו איתה עצים, ויעקב אבינו הביא את זה למצרים, ואיתה את זה במצרים, ואחר כך עם ישראל יצטרכו לחתוך את זה ולקחת את זה למדבר. חסר לקדוש ברוך הוא דרכים. כתוב בתורה שהביאו אבני שוהם ואבני מילואים לאפוד ולחושן. איפה היה להם את זה? יש בגמרא, הגמרא אומרת, נשיאים הביאו אותם. מה זאת אומרת נשיאים הביאו אותם? כתוב שכשהיה יורד מן מהשמיים, היה כל יום חמישי, או כל יום שישי, או כל שני וחמישי, ביחד עם המן, ביחד עם האוכל, היה יורד להם תכשיטים. כל אחד היה יכול לתת לאשתו, משמיים ידעו מתי המולדת שלה, משמיים היה יורד, לא צריך לקנות. היה יורד משמיים, הכל מסודר, כל ערב חג, כל ערב שבת, היה יורד, לא קונים, לא צריך לקנות, הכל מוכן. לא גונבים. לא גונבים, לקחו את זה, הביאו את זה, אבני שוהם. הקדוש ברוך הוא לא יכול לעשות במדבר פתאום להביא להם עצי אווזים. הגמרא אומרת שרבי חנינא אמר, אם תשתכח תורה מישראל חלילה, אני יכול להחזיר את התורה בפלפולים. עושה פלפולים, ועל ידי זה אני יכול להחזיר את התורה. אמר רבי חייא, אני עושה שלא תשתכח תורה מישראל. אתה מדבר איתי, אם תשתכח, יש לך אפשרות להחזיר. אומר רבי חייא, אני עושה שבכלל לא ישתכח תורה. איך אני עושה? אומרת הגמרא רבי חייא, היה לוקח זרעונים של פשתן, שותל אותם באדמה, ממתין עד שזה יצמח, לוקח את הפשתן, עושה מהם חוטי פשתן. מהחוטי פשתן היה לוקח, עושה רשתות, הולך בצד צבעים. צבי, הולך בצד צבעים. לוקח את האור. את האור הולך ומעבד אותו. כותב עליו 5 חומשי תורה ו6 סדרי משנה, ואת הבשר מאכיל את תלמידי חכמים עניים. והיה לוקח את כל האורות הללו על אור אחד, מה זה אור אחד? כאילו, לקח כמה אורות, כתב חומש בראשית. עוד אור, חומש שמות, חומש ויקרא, במדבר דברים. אותו דבר 6 סדרי משנה. אחד זרעים, מועד, נשים, נזיקים, קודשים טהרות. היה מגיע לאיזה עיר אחת, באותה עיר יש כמה שכונות, הולך לשכונה אחת ונמד אותם, חומש בראשית. שכונה שנייה שמות, שלישית ויקרא, במדבר דברים. אחר כך לוקח מהם את כל 5 חומשי תורה, אומר להם, כל אחד ילמד את השני. אתם למדתם בראשית? הם ילמדו שמות. שמות ילמד את ויקרא. כך יוצא כל העיר, כל העיר כולם לומדים. אותו דבר עם המשניות. כך היה עובר מעיר לעיר. ובכך הוא גרם שלא תשתכח תורה מישראל. מאיפה לקח רבי חייא את ההבטחה הזו, שעל ידי שהוא עושה את כל הפעולות הללו, לא תשתכח תורה מישראל? רבי חייא, אם אנחנו יודעים מי הוא היה, היה אדם גדול מאוד. או, יפה מאוד, כן? הגמרא מספרת, נכון? הגמרא מספרת, יפה מאוד, נכון? רבי חייא בנה, נכון? נספר להם את זה. המעשה, הגמרא אומרת שרבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא, היה נותן שיעור בישיבה. אתה שומע, משה, מי השתתף אצלו בשיעור? אליהו הנביא. היה משתתף קבוע בשיעורים. יום אחד לא הגיע אליהו הנביא. למחרת, מישהו לא מגיע לשיעור, מה עושים? שואלים אותו, איפה היית? הוא היה בברית. שואלים אותו, איפה היית? שאל אותו, איפה היית?
אמרנו, היה ראש חודש. אמרנו, מה יש ראש חודש? אמרנו, בראש חודש יש מוסף. אמרנו, מה מוסף? אומרנו, בכל יום אני מאיר את האבות הקדושים, את אברהם אבינו, נותן לו ידיים, הוא עומד להתפלל לקדוש ברוך הוא. אחר כך מחזיר אותו בחזרה. אותו דבר ביצחק, אותו דבר ביעקב. אומר, היה ראש חודש, התעכבתי, התעכבו בתפילה. אומר לו, למה אתה צריך לעשות, להמתין, עד שאברהם יסיים את התפילה, וגם לוקח לך זמן. תאיר את אברהם, יצחק ויעקב ביחד, התפללו ביחד, ואז אחר כך תחזיר אותם בחזרה. למה צריך אחד, להמתין לו, ונתן, תוך כדי שהוא עוזד, תאיר את השני, אומר לו, אם כולם יעמדו ביחד להתפלל, תבוא הגאולה. הקדוש ברוך הוא לא מוכן. אמר לו רבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא, שואל אותו, תגיד לי, יש מישהו בדור שיש לו כוח להחיות מתים? יש לו כוח כזה? אמר לו, כן, רבי חייא ובניו. רבי חייא ובניו, יש להם כוח אדיר. אותו שנה אומרת, הגמרא הייתה שנת בצורת. רבנו הקדוש פונה לרבי חייא, אומר לו, בבקשה, תיגש, תהיה שליח ציבור. תהיה שליח ציבור, ניגש שליח ציבור, אומר, משיב הרוח, מתחילים רוחות. הוא אומר, משיב הגשם, מתחיל גשם. מתקדם הלאה, אתה גיבור לעולם, השם מחיי מתים. אמר מחיי מתים, כל הקברים התחילו לזוז. עומד לסיים, עומד לסיים, ונאמן אתה להחיות מתים, ברוך אתה השם מחיי המתים, פה משמיים הסיחו את דעתו. שלא יכוון כמו שצריך, שלא יכוון כמו שצריך. אמרו, אמרו משיים, מי גילה את הסוד הזה? מי גילה את הסוד הזה? מי גילה את הסוד הזה שיש כוח לרבי חייא שהוא יכול להחיות? אמרו אליהו הנביא, אליהו הנביא גילה את זה. מיד משמיים, משמיים נתנו לאליהו הנביא 60 מכות של אש. תסביר לנו משה מה זה? תדע להסביר לנו מה זה? 60 מכות של אש. עונש? עונש. למה? למה הוא גילה? למה הוא גילה שיש לכוח לרבי חייא ובניו הדבר הזה? הכל בני רבי חייא היה אדם גדול. היה אדם גדול, הגמרא מספרת... מה? מחייה היה בסוף התנאים. זאת אומרת, הוא היה תלמיד, הוא מוגדר כאמורה. כן, לפעמים מתייחסים אליו כתנא. הוא היה תלמיד של רבנו הקדוש. הוא סוף. מה? כנראה שגם כמה... או שיכול שאמר רופא חולים להתראות. הוא החולים, יכול להיות גם? כן. הוא לא יכול להיות. כן, אני משמעי. חי טוב, אני שואל ממש מתקדם הלאה. כן. לא, לא, לא. מאיפה לקח את זה? מאיפה לקח את זה רבי חייא? מאיפה רבי חייא לקח את הדבר הזה ש... שאם הוא עכשיו יעשה את כל הפעולות הללו, מדובר בכמה שנים, ללכת ולשתול את הזרעונים ולעשות, להמתין שיגדלו וללכת לצול, זה לא צבי אחד ולא שניים. צריך המון אור, צריך המון זמן לשבת ולכתוב. מאיפה הוא לקח את זה? מה מאברהם אבינו? רבי חייא לקח את זה מה שכתוב אצל המשכן. במשכן כתוב, נאמר בתורה, עצי שיטים עומדים. אומרת הגמרא, מה פירוש עומדים? ברור שהם עומדים, השוכבים. אומרת הגמרא, עומדים לעולם ולעולמי עולמים. עד היום נמצאים העצים של אברהם אבינו. איפה הם? מתחת לבית המקדש. כשיבנה בית המקדש, יוצאו את הכל החוצה. אתה תראה עצים לפני כמה שנים זה? 2003. אברהם אבינו לפני כמה שנים היה? 2,000 שנה. 2,000 שנה היה רק חורבן בית שני. 2,500. 3,500 שנה לפחות. עוד לפני מתן תורה. המון שנים. על כל פנים, אז רואים איך אותם העצים עומדים לעולם ולעולמי עולמים, איך יש להם כוח? בגלל שהיסודות שלהם הם יסודות טובים. זה אברהם אבינו, זה יעקב אבינו. כשאנחנו אומרים יעקב אבינו, זה לא סתם יעקב אבינו. יעקב אבינו את כל הרגשות שהיו לו, ליוסף הצדיק. הוא בעצם מסר נפש, להתאפק. במקום ללכת עכשיו לראות את יוסף, מה מעניין אותו? לפני שהוא יורד רגע, הולך לבאר שבע להביא את העצים. זה מסירות נפש של יעקב. אחר כך עם ישראל שהיו במצרים, הקדוש ברוך אומר למשה רבנו, דבר אל בני ישראל, וישאלו ישמע את ראו וישמע את ראותם. אז כולם לקחו כלי כסף וכלי זהב. אז מי לקח את העצים? היו יהודים שהסכימו לוותר במקום לאסוף כסף וזהב במצרים, מה העסיקו את עצמם? לחתוך את העצים. זאת אומרת, זה מסירות נפש לוותר על כסף וזהב בשביל להביא את העצים. נכון?
בגלל המסירות נפש הזו, יש קדושה לעצים, קדושה מיוחדת. אם היסודות הם טובים, אז מובטח לך שזה יחזיק מעמד לעולמים. מכאן למד רבי חייא, אומר רבי חייא, אם אני רוצה שלא תשתכח תורה מישראל, אז חייב שיהיה יסודות טובים, יסודות איתנים. איך אני עושה את זה? אני לא אלך לקנות אורות, לא אלך לקנות קלף מסופר שכתב. אני אלך מהתשתית לייצר אותו. מה יסודות אני אלך? זה רואים, רבי חייא הבין, אומרת, ובגלל זה אל תתפלא. למה זכר רבי חייא אחר כך שהתפילות שלו מתקבלות? למה הוא הגיע לסדר גודל כזה? מי שדואג מה שנקרא, אם אין גדיים אין תיישים, דואג מה שנקרא לצעירי הצון, אז השכר שלו הוא גדול מאוד. שם האדם צריך להשקיע את היסודות. הוא יוצא מהזרה מתבגח. כן. כל הדלתות שנמצאים בבית המקדש... ניקנור. ניקנור. הוא בסוף? כן. יש ניקנור, שם של ניקנור בכתובים. בגמרא כתוב... שער ניקנור. מה זה השער ניקנור הזה? הגמרא אומרת שכל הדלתות שהיו בבית המקדש כולם מצופים בזהב. כולם מצופים זהב. חוץ משערי ניקנור שהם נחושת. נחושת? נחושת. משאירו אותם נחושת. הוא הביא אבן, לא? לא, לא, נחושת. הביא נחושת, זה עוד מעשה, זה עוד מעשה, זה עוד מעשה, זה לא ניקנור, זה מעשה נוסף, כן, כן, כן. אז הוא הביא את השעה, אז הוא היה גר, ניקנור, היה גר באלכסנדריה שבמצרים. והוא החליט שהוא רוצה לתרום לבית המקדש דלתות. ייצר שני דלתות מנחושת, שם אותם באונייה, בספינה, והפליג לארץ ישראל. פתאום באמצע הדרך היה רוח שערה, אמרו לו שצריך להוריד דלת אחת, דלת ברירת זרק. דלת. ראה שהרוח שערה לא מפסיקה. תפס את עצמו, אומר, אני זרקתי דלת אחת, את הדלת השנייה אני לא זורק. אמר לה, אם אתם רוצים לזרוק את הדלת השנייה, אני ביחד עם זה. תפס את הדלת, לא הסכים שיקחו לו את זה. אומר את הגמרא, נעשה נס, ונרגעו הרוחות. הגיע לארץ ישראל, הגיע לנמל יפו. הגיע לנמל יפו, יורד מהספינה, והתחיל לבכות. אומר, הנה, נלחמתי על הדלת הזו. והצלחתי, למה לא נלחמתי על הראשונה? אומרת הגמרא, פותח את העיניים שלו ורואה מתחת לספינה את הדלת הראשונה. נעשה לו נס. אומרת הגמרא, לקחו את שתי הדלתות ושמו אותם בבית המקדש, וקראו אותם שערי ניקנור, לפרסם את הנס שהיה לו. למה הדבר שאדם עושה במסירות נפש? אדם שמשקיע על דבר מסוים, יש זה מעלה גדולה מאוד. זה נחקק, נשאר לנצח, נשאר חשיבות. זה מה שהיה, בדיוק. יפה מאוד. מה הוא היה? ניקנור? לא יודע מה אדם מיוחד. אדם יהודי? יהודי? לא, לא כתוב שהיה גדול, אדם גדול. כן, כן. יהודי תמים. כן, כן. אנחנו בתמימות עם הקדוש ברוך הוא. אז אדם שעושה מהיסודות, זה המשמעות. ועשית את הקרשים. הקרשים הללו, הצי שיתים עומדים לעולם ולעולם, ללמד אותנו כמה שחשוב היסודות, כמה שאדם יותר משקיע ביסודות שיהיו כמו שצריך. אדם מחנך את הבן שלו, מקטנות לדברים טובים, אחר כך כשהוא גדל כבר הכל בקלות, הכל נוסע. הכל לפי היסוד, לפי השורשים, אם אין גדיים, אין תיישים, הכל מתחיל מהשורש, הכל מתחיל מהיסוד. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.